שלום, כאן מושיק מאתר TGSpot, והיום אני רוצה לדבר על הנסיך הפרסי, הכתר האבוד. משחק שמחזיר את הסדרה האהובה למרכז הבמה עם טוויסט חדש ומעניין. אז בלי יותר מדי דיבורים, אנחנו מתחילים. הנסיך הפרסי, הכתר האבוד, מספר את הסיפור של סארגון והמסע שלו בין בני אלמוות להציל את הנסיך אסן. הסיפור מתרחש במצודה שהפכה לחורבה ולחודה במחזוריות הזמן. מההתחלה הכתר האבוד מפתיע עם מערכת הלחימה החזקה שלו, שידועה במיוחד בדגש שלה על מהירות, זמן תגובה ושליטה במגוון טכניקות לחימה, כולל קומבינציות מורכבות ומהלכי ביצוע מסוגננים. סארגון, הגיבור, מצויד במערך מגוון של התקפות המאפשר סגנון לחימה דינמי לצד טכניקות, כישורים וכלי נשק להילחם באויביו. כלי הנשק כוללים חרבות לקרב קרוב, קשתות לתקיפה מרחוק ונשקים מיוחדים נוספים שיחשפו במהלך המשחק. בנוסף, יש לו יכולות מיוחדות כמו האצת זמן, תנועות אקרובטיות והתחמקויות מתוחכמות שמאפשרות לו להתמודד עם אויבים באופן יעיל ומהיר. הכוחות הללו, כולל האר דש והקפיצה הכפולה, יחד עם מגוון התקפות ותמרונים, הופכים את המשחק לחוויה מאתגרת ומרתקת יותר. הכתר האבוד מציע עולם חזותי, עשיר וצבעוני, התואם את התנועה המהירה של המשחק. הגרפיקה הדו-ממדית מבליטה סביבות מוצבות בקפיטה, מה שתורם ליופי של המשחק. כל אזור במשחק ייחודי בעיצובו, מקרבות ים סוערים ועד לאקדמיה חשאית. מערכת Memory Shards היא תכונה חדשנית שמבליטה את המשחק מתוך ז'אנר מטרוידבניה. המערכת מאפשרת לשחקנים לצלם ולשמור תמונות של אזורים שעדיין לא נחקרו כדי לסייע בניווט ובחזרה לאזורים אלו מאוחר יותר. היכולת הזו משפרת את חוויית החקירה והחזרה לאחור, מפחיתה את התסכול ומעלה את נגישות המשחק, מה שהופך את החוויה המשחקית ליותר אינטואיטיבית ונוחה. מערכת שדרוג הנשקים והיכולות מהווה חלק קריטי בחוויית המשחק. שחקנים יכולים לשדרג חרבות לקרבות קרובים וקשתות למתקפות מרחוק, כאשר כל שדרוג לא רק מגביר את עוצמת הנזק, אלא גם מוסיף אפקטים ייחודיים. כמו כן, יכולות ייחודיות כמו האצת זמן ומהלכים אקרובטיים ניתנים לשיפור, כך שהם יהיו יעילים יותר או יכללו פיצ'רים נוספים. משימות הצד מציעות מגוון רחב של משימות שמשפרות משמעותית את העומק והאושר של עולם המשחק, כמו משימות התגנבות, לחימה או חקר מקומות חדשים. השלמת משימות הצד במשחק תתגמל אתכם בפריטים או שדרוגים יקרי ערך. קרבות הבוס הם חלק מרכזי ומאתגר במשחק. הנסיך הפרסי, הכתר האבוד, מציע קרבות בוס שחובה לבצע ואחרים שהם רק אופציונליים, ומשמשים כמבחני מיומנות משחק, חכם וטקטי. חלק מהקרבות בהחלט מאתגרים, אך גם מתגמלים בהתאם. הנסיך הפרסי, הכתר האבוד, הוא כותר מרהיב המחדש ומעשיר את הז'אנר מטרוידבניה. עם עולם משחק רחב ומפורט, קרבות בוס מאתגרים ומערכת שדרוגים מורכבת, המשחק מציע חוויה מרתקת ומתגמלת. השילוב של חקירה עמוקה, לחימה דינמית וסיפור ססגוני מושך את השחקנים לעולם מרהיב ועשיר במיוחד. ישנם רגעים שבהם הסיפור נראה לא שלם או מבולבל, וזה עלול להשאיר שחקנים עם שאלות ללא מענה. חסרונות ויזואליים קלים ובעיות קצב פוטנציאליות בשל אורך המשחק עלולים להיות מורגשים, אך בסך הכל הנסיך הפרסי, הכתר האבוד, בולט כהרפתקה מרתקת שמזמינה את השחקנים לטבול בעולם עשיר ומרתק שכולל קרבות עם בוסים, משימות מאתגרות וסיפור מעניין שמשלב פנטזיה ומיתולוגיה. הכתר האבוד זמין למשחק בקונסולות המחשב האישי, פלייסטיישן 4 ו-5, נינטנדו סוויץ', אקסבוקס 1 ואקסבוקס סיריאס S ו-X.